妈在吗？ אוקיי, אתה בא? 他们干嘛？他们接我。 טוילט. 一边看吗？ What? Come 你 back? 不想厕所再看？ No, hotel. 在看吗？ Because your bathroom is not good. In Israel, when you do something bad, when you do something bad, Julia, Oh my god! Julia, When we go to the toilet. you want to go to the hotel? No hotel. Julia, in Israel, when you do something bad, you go to this toilet, like in Kere Shesh. Seriously? No, this beer is bad. It's very bad. 1 week it wasn't in the toilet, you know? No, it's not the time like that. יאללה, בוא נראה, בוא איתי, יאללה. אוקיי? You wanna come or you stay here? I don't want to see it. Okay. You can hold it. בא לו שירותים. אוקיי, ויקטור. פיטר, ביי. ביי. יורד גשם. דיברתי עם חבר שלי על הקיור, הוא אומר לי אם אתה סוגר את העסקה הזאת, אל תסורר אותה. ברור. מה, התחילה ראש השנה שלהם כבר? ברור. אחי, אם אני סוגר את העסקה הזאת, יש ספירה פה של איזה $100,000. טוב מאוד. ואז אני קונה פה, דירה, אוטו, סציניות, נקחו לי את הסציניות הקטנות האלה. בוא'נה, הם התלהבו מהאיש שהבאתי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, היא נראית ממש טוב. בגלל זה הבאתי אותם, תראה, זה בית חולים. זה הבית חולים שלהם? זה נראה כמו ספרייה. בית חולים. עכשיו יבוא לך הוא מהמקדונלדס, יגיד לך, מה אתה מצלם? מישהו מהזעקה גבה, מצלמים אותו במקדונלדס שיגיד תודה בכלל. בוא'נה, אבל היה בו מקום. תשמע, אחרי כל האלכוהול, אם לא הייתי אוכל בשר הייתי מת. בוא'נה, זה יפה, בוא נצלם את זה שנייה. את השיט הזה. לא, תן לי כל חכה, נראה להם מה זה. איפה המלון? חכה, בוא נראה. בוא'נה, חייבים לקפוץ לראש השנה. בוא'נה, האוכל הזה הרג לי את הקיבה, אני לא רגיל לאוכל הזה. למה היה מזדיין בתחת אומר לי בוא נלך, היינו נשארים. מה אתה רוצה? הוא הזמין אותנו ראש השנה הסיני שלהם, אבל לא, תגיד להם לא, אתה פוגע להם בכבוד. אוי. צלם, אתה צלם פה, לא? הלו. יאו. יש פה שירותים רגילים לעזאזל?